אף אחד לא מכין אתכם לעולם האמיתי כמו המכללה האקדמית נתניה. אז בואו ללמוד תואר שני בניהול מערכות בריאות. תואר ייחודי שיזניק את הקריירה שלכם קדימה. תוכנית הלימודים מותאמת למאפייני וצורכי מערכת הבריאות בישראל ולרוצים להתקדם לתפקידי ניהול, ומתקיימת במתכונת של יום לימודים אחד בשבוע. בנוסף, תוכלו ליהנות ממגוון מלגות לעובדי מערכת הבריאות. המכללה האקדמית נתניה, מעל 20 שנות מצוינות.